ועדה לקביעת הרכב סל התרופות התכנסה היום כדי לקבוע איזה תרופות חדשות ייכנסו לסל בשנה הבאה. זה דיון שמשמעותו מדי שנה חיים או מוות עבור לא מעט חולים. ובין הממתינים לבשורה גם עדי גולדשמיט, בן 11 וחצי, חולה במחלת ניוון שרירים. ויש שם איזה אחד, מה זה חוצפן? הולך בין הנכים וצועק, אני הולך, אני הולך. מכירים את הקטע הזה שאתם מנסים הכל כדי להישאר בחיים, אבל לא כל כך מצליח לכם? אז עכשיו אני מנסה לגייס 4 מיליון שקלים לתרופה שתציל את החיים שלי. אני עדי, אני בן 11 ויש לי דושן. זה לא קינוח צרפתי, זה ניוון שרירים. למי שלא יודע, בעיקרון מתים מזה, אבל אל תתבאסו, לכם קשה לא פחות. בטח היה לכם ממש קשה למצוא חניה. בכל מקרה, לי יש תו נכה. כל אחד והמזל שלו. כן, אז זה עדי גולדשמיט המקסים. חכו, עוד לא ראיתם כלום. הנה הוא איתנו עכשיו, עדי גולדשמיט, שלום. שלום רב. ושלום גם לאבא שלומי. ערב טוב. עדי, אז דושן זה לא שם של קינוח צרפתי, כמו שאמרת בסטנדאפ הזה. אז מה אתה אומר, במה אתה שונה מילדים אחרים? לגבי הדושן, אני שומע מילדים אחרים שהם מבינים שזה ניוון שרירים, ושזה משפיע על השרירים פיזית, וזה לא כל כך נעים. ספר לי במה אתה שונה, אתה בן 11 וחצי, מה זה אומר? מה אתה לא יכול לעשות שילדים אחרים בגילך יכולים לעשות? כאילו, האמת שלי יותר קשה לרוץ מלאחרים, וגם לפעמים קשה לי לקום מהרצפה לבד או לעלות מדרגות ולרדת. וכשזה קורה אני מבקש עזרה ממי שאני יכול לבקש. שלומי, ויש תרופה שיכולה לסייע ולהקל על עדי, אבל זו תרופה יקרה מאוד, נכון? יש תרופה חדשה שאושרה על ידי ה-FDA בשנה שעברה. היא יכולה לעצור את ההידרדרות, כי דושן זו מחלת ניוון שרירים שמתאפיינת בהידרדרות לאורך השנים, והזמן זה מה שהתרופה הזאת מנסה להוסיף לנו. כלומר, לעצור את ההידרדרות ולמנוע את החמרת המצב מכל ההיבטים. ועדי, אתה בא לוועדת סל התרופות כדי לספר על ההתמודדות הזאת שלך וכמה חשוב שהמדינה תממן את התרופה הזאת, נכון? ספר לנו. נכון. כי בעצם התרופה הזאת באמת יכולה לעזור לי להרוויח קצת זמן להילחם במחלה. כן. וזה פשוט לא נורמלי שאנחנו צריכים לעשות, שבינתיים המדינה לא עוזרת ואנחנו צריכים לעשות שקל לשקל בשביל שתהיה לי את התרופה הזאת. כי זה שקל לשקל של 4 מיליון. וואו. זה ממש הרבה. כן. בשנה, וזה יותר מדי. וכשאתה בא לוועדת סל התרופות, איך אתה משכנע אותם, או מה אמרת לחברי הוועדה? ספר לנו. אמרתי להם שזה לא הגיוני שמשפחה רגילה יכולה לממן דבר כזה. כי פשוט לא יומן שאנשים צריכים לעשות להרוויח $1 מיליון בשנה. ממש בלתי נתפס. שלומי, ספר קצת מה שעובר עליכם כהורים, שהכסף הופך למכשול מול בריאות הילד. אין דבר יותר נורא מזה, מה? לא, זה תסכול נוראי, שאתה שנים מחכה שתהיה איזושהי תרופה, איזשהו טיפול, משהו שיעזור או שיעקב, וכשזה כבר מגיע, אתה מגלה שזה מחירים שהם לא ריאליים, גם אם תמכור בית וכליה, כיסית אולי 4 חודשים של טיפול, ובסופו של דבר אתה באותה סיטואציה בלי הבית והכליה. ומאז שהתחלנו, למעשה אשתי מנהלת קמפיין ביד רמה, כן. של גיוס כספים, וזה הבית עכשיו. כלומר, אנחנו סובבים סביב זה. פשוט 24 שעות. כן, עדי, ראינו קודם את הקטע הזה שלך מאותו מופע סטנדאפ, מה זה דרך שלך ככה להתמודד עם הקושי? כן. למרות שאני יכולה כאילו שם להראות
שלמרות שיש לי את המחלה הזאת, אני יכול לענות מהחיים ולהצחיק אנשים. יפה, מקסים. עדי, אנחנו רוצים להודות לך, לאחל לך הרבה בריאות, ונקווה שהקריאה הזאת שלכם תיפול על האוזניים המתאימות, ותוכל לקבל יחד עם ילדים נוספים את התרופה החשובה הזאת. תודה רבה. תודה רבה, עדי, ושלומי, תודה רבה גם לך. תודה לכם. תודה רבה וערב טוב.